מעל החיילים, תסירו את הידיים מעל החיילים. תסירו את הידיים מעל החיילים. נתחתתי בלייב, כן, כן, הנה, חברים יקרים, מה נשמע? ברוכים הבאים לכולם ללייב של אם תרצו. אנחנו בצדת האימהות השנייה שקוראת לשינוי הוראות הפתיחה באש. אנחנו כבר הצעדה השנייה, זוכרים את הצעדה הראשונה אחרי הרצח של ברל חדריה שמואלי, זיכרונו לברכה. והפעם אנחנו הגענו לצעוד סביב הקריה, לקרוא למפקדים היקרים, למפקדי צה"ל שאנחנו כל כך אוהבים, כל כך מחזקים, להגיד להם, חברים, בבקשה לכם, שנו את הוראות הפתיחה באש. אין מצב שחיי אויבים מעדיפים על חיי חיילינו. אנחנו חייבים שחיילי החיילים שלנו יהיו קודם, נכון? משהו שהוא לדעתי צריך להיות בקונצנזוס. ופה אתם רואים את מתן פלג היקר ואת שיים עושים בעצם מיצג מאוד מאוד רלוונטי של לוחם בצבא ההגנה לישראל וששוטר במשטרת ישראל. אנחנו זוכרים מה קרה אתמול בכפר קאסם, תקיפה של שוטרים, משהו מגמתי, החיילים, החיים של החיילים, של השוטרים, של כוחות הביטחון, נהיה פשוט דבר שהוא הפקר, והם בעצם אומרים, תסירו את הכבלים מכוחות הביטחון, תסירו את ההוראות הפתיחה באש כל כך מצמררות, מגוחכות. המשפטיזציה היתרה שקיימת בצבא היא משפטיזציה שהורגת את לוחמי צה"ל, היא משפטיזציה שדה פקטו נפגעו ממנה חיילים, נפגעו ממנה לוחמי צה"ל, ואסור שהדבר הזה יקרה. דם החיילים הוא לא הפקר, וכאן אתם יכולים לראות את פורום אימהות למען לוחמים של תנועת אם תרצו, שמלווים על ידי אם תרצו, ועוד אזרחים ואנשים ועוד גופים שהצטרפו אלינו ליצור. אתם יכולים לראות, יהיו פה עוד הרבה מאוד אנשים שהצטרפו בהמשך הערב. אנחנו נעשה פה את הצעדה מסביב לקריה ונלווה פה בעצם את כל האירוע הזה. במהלך הערב אנחנו נשדר את הכל בלייבים. אתם כמובן מוזמנים לשתף את הסרטון, מוזמנים לשתף חברים, ומי שגר סמוך לכאן להגיע להשתתף איתנו, בואו תשמעו אותם. קיבלו סיכת לוחם, תנו להם להילחם. ואומרים בעצם את לדעתי הדבר הכל כך טריוויאלי מאליו, קיבלו סיכת לוחם, תנו להם להילחם. לוחמים שבעצם הוכשרו לכך 8 חודשים, שנה וארבע חודשים, שנתיים, אנשים שהם בעצם צריכים לא למות על ידי אויבים שאנחנו בעצם קובלים את הדם של הלוחמים. דם חיילנו אינו הפקר. דם חיילנו אינו הפקר. דם השוטרים לא הפקר. ובדיוק מה שמתן אומר עכשיו הוא בעצם אומר, לא רק הפגיעה היא לא רק בחיילי צה"ל, אלא הפגיעה היא גם במשטרת ישראל. דם של השוטרים אינו הפקר. אנחנו יכולים לזכור מה קרה אתמול בכפר קאסם. הפגיעה במשטרת ישראל, הזילות שנוצר, אם זה בדרום ואם זה במרכז ואם זה בצפון, כנגד לוחמי צה"ל שעושים ניווטים, ואם זה שוטרים שבאים לאכוף את הסדר הציבורי, דברים שהם בעצם הזויים במדינה דמוקרטית שאסור שהם יקרו. העם דורש פתיחה באש, העם דורש פתיחה באש, העם דורש פתיחה באש, העם דורש פתיחה באש, חזק חזק, דורש פתיחה באש, העם דורש פתיחה באש. עוד מעט אני אתן לכם פה כמובן לדבר עם אנשים, ואתם תראו יותר ויותר את ה... תשמעו את הקולות. בינתיים חברים, כמובן נשמח שכולכם תשתפו את הסרטון, שעוד אנשים, שעוד חברים יראו את זה. אני אספר לכם גם למה אני מבקש לכם את הדבר הזה, כי אם אנחנו לא נעשה את זה, כי אם החבר'ה שיושבים בפייסבוק עכשיו, ה-130 אנשים שצופים בסרטון, לא ישתפו את הסרטון, התקשורת הממסדית לא תפרסם, לא תעביר את זה הלאה. לכן חייבים, חברים, לחצו רגע על שתף, לחצו על שתף. זה לא עולה כסף, וזה רק יעזור לנו להעביר את המחאה הזאת קדימה, שעוד ויותר אנשים ישמעו את זה. אתם יודעים, זה נהדר מה שקורה כאן, לראות כאן אימהות למען לוחמים, אימהות של לוחמים,
יש פה כמה וכמה אימהות נהדרות שאני מכיר באופן אישי. יש פה כאלה שהבנים שלהם שותים בגולני ובגבעתי, ויש כאן אימהות שכולות, ויש כאן אימהות למילואימניקים, ויש כאן אימהות לילדים שהם עוד כמה שנים, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 10 שנים גם יהיו בצבא, והן מגיעות להילחם למען הילד שלהם, למען זה שהילד שלהם יוכל להגיב בתגובה הולמת לאויבים שמגיעים לפגע בו, שמגיעים לרצוח אותו. לא מגיעים לעשות שום דבר, לא באים לחבק אותו, לומר לו שלום, אלא באים לרצוח אותו. בדיוק, הקם להורגך, השכם להורגו, זה לא סתם סיסמה, זה משפט תנכי שהוא נאמר, והוא הכי מוסרי בעולם, וזה מה שצריך להיות. מדינת ישראל לא אמורה להתחשב במשפטיזציה הכל כך נוראית ואבסורדית שמתרחשת כיום בשדה הקרב, ולא אמורה להתחשב במה יגידו בבית הדין הבינלאומי. בעדת ידוגים לא יאהבו אותנו כך או כך, לא יאהבו, לא יחבקו, לא יגידו עלינו דברים טובים, אנחנו עושים יותר משפטיזציה. להפך, הם יושבים בחדרים סגורים, אומרים, תראו איזה פסיכים האנשים האלה, הם חושבים שאנחנו נאהב אותם אם הם יעשו הלוחמים שלהם להרוג את מי שרוצח אותם. להפך, מגחכים עלינו על זה. זה לא גורם להרתעה, להפך, זה גורם לדברים הרבה יותר גרועים. החמאס, שהוא רואה את המשפטיזציה, הוא מרים את המורל שלו. זה לא מוריד את המורל. כל הכבוד, מתן אשר היקר, הדובר של תנועת אם תרצו, עושה עבודת קודש. האיש שמאחורי באמת כל הכתבות וכל היחסי ציבור של הדבר הזה עובר, הוא מבין גם את החשיבות. מתן, אתה גם היית לוחם, נכון? היית צלף, היית צלף בחטיבת גבעתי. ואני יכול להגיד לכם שורות הפתיחה ואש שנתנו לברר, והורות שהמשמעות שלהם היא אחת, מוות. אין מילה אחרת, פשוט הפקרה, ואני גאה למות פה להגיד לה. בכל פעילות שטח שאין פרסום נמצא חברים, עם ישראל זכה באדם כזה, כל האדם כזה, הגזמת. טוב חברים, אז כמו שמתן אמר, כמו שמתן אשר אמר, רגע בוא נשמע את מתן פלג. עם השם של חג'אג', השם יקום דמה, שנפלה בפיגוע בארמון הנציב. קודם כל היא באה לכבד אותנו ולחזק אותנו ולבוא לומר על מה שהצעקה שלנו, כמה היא אמיתית. שלום לכולם. הגעתי לכאן כדי לזעוק את הצעקה של הילדים שלנו, של החיילים שלנו. הם לא ידברו, הילדים האלה. אנחנו הקול שלהם. אנחנו חייבים לזעוק את הצעקה שלהם, של הסיכון שלהם יום-יום. כל מי שמסתכל בכלי התקשורת הפנימיים, המעגלים הפנימיים, רואה באיזה סיכון הילדים שלנו נמצאים יום יום. אין יום שלא זורקים עליהם בקטבים, אין יום שלא זורקים עליהם לבנים. הדברים האלה לא מתפרסמים, הם לא יבואו הביתה ויספרו לכם את זה, אבל הילדים שלנו נמצאים בסכנה. וכל מי שחושב שילד שלו נמצא 8-1 או 8-200 ואין שום בעיה, הילד שלו לא ייפגע. אני רוצה לספר לכם שהבת שלי גם הייתה ב-8-1 בחיילים, בפיגוע בארמון הנציב, פחדו לירות, הם לא ירו, וכתוצאה מכך נרצחו הילדים. אז אני מבקשת ממכם שכל האימהות יצטרפו למאבק הזה. זה מלחמה שלנו על הילדים שלנו, על הדם של הילדים שלנו. הדם שלהם אינו הפקר. דם חיילנו אינו הפקר. דם חיילנו אינו הפקר. יאללה, מתחילים את הצעדה. יאללה חברים, אנחנו מתחילים את הצעדה. תוך כדי אתם משתפים את הסרטון, חברים, לשתף את הסרטון. אני מבקש מכם, זוהי חובה, זו חובה אזרחית לשתף את הסרטון. שי, רגע, שנייה, אתה במדי בית מילואימניק, למה? תסביר לצופים למה, ולמה יש לך אזיקים בידיים? אנחנו באנו להמחיש לכל עם ישראל, ובמיוחד פה מול הקריה, שחיילי צה"ל כבולים פשוט בשלשלות בצורה הזו, לא יכולים לעשות מה שאנחנו צריכים לעשות. החיילים התאמנו כל החיים, כל השירות הקרבי שלהם, כדי בסופו של דבר לנצח את האויב, ולא נותנים להם לנצח, לא נותנים לנו להכריע את האויב. זורקים אבנים, זורקים בקבוקי תבערה, זה פשוט פוגעים בחיילים שלנו, בשוטרים שלנו, ולא נותנים לנו להגיב. אז בזה יש לנו את השלשלות האלה על הידיים, כדי להראות
שחיילי צה"ל אומנם גיבורים וחזקים, אבל לא יכולים לעשות כלום, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. ועד שמישהו לא יתעורר שם, בבניינים של הקריה, המצב לא ישתנה. אנחנו רוצים שהם יתעוררו, הם צריכים להתעורר. המטכ"ל כאן וכל הפיקוד הצבאי יותר מדי זמן נמצאים כאן מתחת לנורות הפלורסנט, והם כנראה שכחו איך זה באמת בשטח. הקצינים הבכירים שכחו שהחיילים נמצאים בשטח וצריכים להגן על עצמם, ובדיוק בשביל זה אנחנו פה. אנחנו פה כדי להעיר אותם, כדי להעיר את המדינה הזאת. כל הכבוד, כל הכבוד, שי היקר. חברים, ושמעתם את מה ששי אומר, הוא בעצם אומר דברים כל כך, אתם יודעים, כואבים. חיילים מוכשרים במשך כמה חודשים, יש כאלה במשך ביחידות שונות כמה שנים גם להילחם נגד האויב, ובפועל מה שקורה כאשר הוא מגיע לנקודה המכריעה, לנקודת האמת, שזה או המחבל או הלוחם, אז בעצם יש סוג של, לצערי, העדפה של משפטיזציה, להימנע מאותה סיטואציה. אני לא אגיד להעדיף בין חיים לחיים, לא, ממש לא, אבל נוטים להגדיל את הסיכון על חשבון חיי החייל בשביל משפטיזציה כזו או אחרת, וזה דבר שאסור שהוא יקרה. כי אם אתה יכול להקטין את הסיכוי, את הסיכון, אפילו באחוז אחד, תגרום לזה, אל תיקח את הסיכון על החייל, חבל שזה קורה. וזה מה שקורה בפועל, זה מה שקורה ביום יום בצה"ל. מעדיפים להגדיל את הסיכון של הלוחמים על פי הסיכוי שלהם להצליח. גם אם זה לפעמים ב-2, 3, 4 אחוזים, אסור שזה יקרה, ועדיף שזה לא יקרה. ולכן כל החברים שאתם רואים פה וכל האומות הגיעו לכאן על מנת לדרוש, לשנות את הוראות הפתיחה שנכתבו, אני לא יודע אם נכתבו כל כך על ידי לוחמים, אלא על הרבה משפטנים שאני מסופק לדעת כמה הם יודעים בעצם מה זה דורש בפועל, בפרקטיקה, מהלוחם. וזה הדרישה שלנו, ולכן אנחנו גם בחרנו את הלוקיישן הזה. לא סתם בחרו, אתם יודעים, אתם רואים פה את הקריה, זה המקום שכותבים כאן את הפקודות, כותבים כאן את ההוראות, והגיע הזמן שאותם קצינים שיושבים במטה הזה, שאנחנו מחבקים אותם, שאנחנו אוהבים אותם, שאנחנו מאוד מעריכים אותם, שאנחנו יודעים כמה הם פועלים למען ביטחון ישראל, אנחנו מבקשים מהם, חברים, תורידו את הסיכונים שאתם שמים על הלוחמים, תורידו אותם, זה לא שווה את זה. בית הדין בעד, הוא לא סופר אותנו ככה או ככה. לא צריך להיות גאון גדול, לא צריך להיות משפטן גאון כדי להבין שבנסודה לא רואה אותנו ממטר, ואף אחד שם לא רואה אותנו ממטר, וזה לא נעשה בגלל משפטים, זה נעשה בגלל אנטישמיות. נשמע. דם חיילינו אינו הפקר! דם חיילינו אינו הפקר! גם חיילינו אינו הפקר! גם חיילינו אינו הפקר! גם חיילינו אינו הפקר! אתם יכולים לראות, באמת הגיעו לכאן הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד אמהות. כל הכבוד לך, כל הכבוד גברתי. הגיעו לכאן הרבה מאוד אנשים, תותחים, שהגיעו למחות ולקרוא את הדברים שהם מובנים מאליהם. הנה אנחנו ממשיכים עכשיו את הסיבוב, הם עוברים. רגע, בוא ניתן עכשיו למתן, רגע, בוא נשמע את מתן פלג. מתן. מתן. תשמע, אנחנו פה בלייב, אתה לובש שוטר. הרבה אנשים לא מבינים למה. תסביר למה עם שוטר והזיקים גם בידיים. כמו שאתם רואים, הזיקים פה הם גם למשטרה. בימים שראינו אתמול בכפר קאסם ולפני כן בכפר מנדא, גם השוטרים שלנו, תראו איך כפכפו אותם אתמול, הביאו להם סתירות, תראו מה זה, איזה בושה, בכל מדינה בעולם היו יורים שם בראש לכל התנועה האסלאמית המשוגעים האלה. צריך לעשות סוף, יש לנו שוטרים חזקים, יש לנו אנשים טובים בצבא ובכוחות הביטחון, אבל קושרים להם את הידיים, שר ביטחון פנים, שמאל קיצוני, וזה אנחנו פה היום. כל הכבוד מתן, כל הכבוד. איזה עוד תנועה, תראו שתומכת ככה במשטרה, בגופי הביטחון. שימו לב מה קרה היום, משרד לביטחון הפנים פרסם תוכנית, אתה שומע?
בוא, אני רוצה להסביר את זה גם לתוכים. המשרד לביטחון פנים פרסם היום תוכנית למיגור הפשיעה בחברה הערבית, להכניס את כוחות הביטחון, לשב"כ וצה"ל, לתוך החברה הערבית. אתה יודע ממי זה יצא? מהשר לביטחון פנים יואב סגלוביץ'. זה התוכנית של סגלוביץ'. עומר בר-לב הוא לא מעז לחתום התוכנית של המשרד שלו שקוראת להכניס את השב"כ במקום שימנה את עצמו. בדיוק, במקום שימנה את עצמו. מרוב שהוא שמאל קיצוני, מרוב שהוא מפחד ממה יגידו עליו החברים מהשמאל הקיצוני כל כך רדיקלי שלו, הוא אפילו לא מעז לחתום על תוכנית ממשלתית למיגור הפשיעה בחברה הערבית. הזוי. חברים, אני קורא לכם, תמשיכו לשתף את הסרטון, אנחנו עולים בצופים, תמשיכו, זה לא מספיק 150 איש, אנחנו צריכים כמה שיותר. אני עכשיו, העיניים שלכם פה בשטח, אני הולך מאחורי מתן, תשתפו את הסרטון, לשתף את הסרטון, אין לנו, בדיוק, אין לנו את התקשורת המסורתית, יש לנו את הרשת החברתית, אתם הפה, אתם הקול שלנו, ואנחנו נלך פה מאחורי הצוות המדהים הזה, ואני אהיה העיניים שלכם, אני אלך פה במקומכם, ומי שיכול ויכול להצטרף, שיגיע. ברור, ברור, אני קורא לכולם. רגע, שפי, מה שלומך? אנחנו בלייב, תקריא לאנשים להגיע לכאן כתל אביבית. אני קורא לאנשים להגיע תל אביבר, הם יושבים בתי קפה, נשמה. הם אומרים לך למה תומכים לך, אבל הם יושבים בסדר. מירב, מירב, קודם כל עוד פעם, כל הכבוד לכל ההפגנה, לכל נקודת ידיעה. תני לנו איזה כמה מילים על ההפגנה, על ה... במשך שנים טוב חברים, איתנו גם ניבה גבר מפורום של נכי צה"ל למען ביטחון ישראל. תן לנו כמה מילים, באמת, אתם הייתם בקרבות, לחמתם, מה אתה רואה בשטח, בפועל? אני יכול להגיד דבר כזה, שיש יותר מדי פוליטיקה ומשפטיזציה שהולכת לשדה הקרב. שדה הקרב זה ממלכת אי הוודאות. אוקיי. וברגע יותר קל לשפוט אותם מהמזגן ולהגיד להם איך להתנהל, איך ללכת, שמאלה, ימינה, לקפוץ, לעשות. בסופו של דבר הפעולות האלה מסכנות את החיים של החיילים שלנו, מונעות מהם לפעול בצורה מאוד תקיפה כלפי האויב. נכון. ואם אנחנו לא נעמוד לצידם, אז המדינה הזאת לא שווה כלום ואין לנו זכות קיום פה. נכון. הפורום שלנו בתור חבר'ה שהיו לוחמים ומפקדים ונפצעו ועברו את הדברים האלה, אנחנו מבינים עד כמה זה חשוב לבוא, ולמרות שאנחנו כבר לא שם, אנחנו עדיין עוברים את זה, ומאוד חשוב לבוא לתת להם כוח וביטחון לפעול, כמו באירוע שבאמת ראינו אתמול בקאסם, שוטר מגיע למצב שהוא חוטף כאלה מכות לפנים, ובמקרה אותו מחבל עצר, אני קורא לזה מחבל, זה לא משנה לי אם זה בתוך ישראל או מחוץ לישראל, היה צריך לפחות לקבל כדור בברך, לפחות, ישר. זה לא, אנחנו לא נמצאים פה במשחק, זה עניין של חיי אדם. נכון. השוטרים חייבים לקבל גיבוי, והחיילים חייבים לקבל גיבוי. ובשביל זה אנחנו כאן, ונמשיך להילחם עד כמה שאפשר. כל הכבוד, אחי יקר, כל הכבוד, כל הכבוד. טוב, חברים, קצת פספסנו את השיירה, ואתם יודעים מה, נתפוס את זה, ננצל את ה-2-3 דקות של שקט עד שנגיע אליהם, להסביר לכם, למי שיצטרף עכשיו. אנחנו נמצאים בצעדה שקורית לשינוי הוראות הפתיחה באש. הוראות הפתיחה באש כיום הן הוראות מגוחכות עד אבסורדיות להפליא. כותבים את ההוראות, אתם יכולים לראות כאן במשרד הזה, בקריה. מצד ימין אתם יכולים לראות את מגדלי עזריאלי, סליחה, ישר אתם יכולים לראות את מגדלי עזריאלי, מצד ימין את קריית הממשלה. יש פה מסעדות, יש פה ברים, יש פה אווירה נחמדה, אין פה אווירת שדה קרב. וככה זה כנראה כשכותבים את הפקודות האלה. לא לוקחים בחשבון הרבה מאוד נתונים, הרבה מאוד חלקיקי שניות, שהם בעצם הריגי מוות. שהלקיחת סיכון על בגלל משפטיזציה כזו או אחרת, כי חוששים, לא יודע מה, מאיזשהו גוף מחורבן ששופט את מדינת ישראל בעולם, זה מצב שהוא הזוי שאין כדוגמתו. ולוחמי צה"ל שנמצאים בקרב, שנמצאים בחולות של עזה, ששוכבים בגדר,
שזורקים עליהם עפיפונים מלאה בבקבוקי תבערה, שזורקים עליהם רימונים, בקבוקי תבערה ופצצות וכל מיני דברים רעים. אין להם לפעמים את החלקיק שנייה הזה שאותו פצר פסק עליהם שהוא צריך לחשוב, אלא הוא צריך לבצע את הפעולה הלגיטימית שלפני כמה שנים היו עושים אותה. לפני כמה שנים אם מחבל היה עובר קו צהוב או קו אדום בגדר רצועת עזה, הוא היה מקבל כדור ברגל, ואם הוא היה מתקרב עוד קצת הוא היה מקבל כדור בראש. ואם היו עושים את הפעולות הללו, כבר כמה וכמה חיילים שלנו לא היו נופלים, לא היו נופלים בקרב. וזה שאנחנו מגיעים למצבים האלה זה פשוט דבר שהוא טיפשי, חיים של לוחמים, חיים של ילדים, ילדים בני 20, חברים, בואו נצא רגע מהתדמית של החייל רק. זה ילד בן 20 שלא הספיק לעשות שום דבר בחיים, מסכן. הוא פשוט נרצח על לא עוול בכפו, על זה שהוא צריך להמתין, כי פצר כזה או אחר אמר לו שאסור לך לפתוח באש, עד שהמחבל לא מגיע לך לראש, מטווח אפס, חס וחלילה, חס ושלום, אבל זה המציאות וזה מה שקרה. ולכן, כל השיירה הזאת מתרחשת, אתם יכולים לראות את הקונספט שלה, באמת הרבה מאוד אמהות, הרבה מאוד נשים, שיש להם ילדים לוחמים, שהם יודעים מה זה לשלוח ילד לקרב, זה לא סתם אנשים פה, זה לא חס וחלילה איזה חבורה מהגן, יש פה אמהות, אני מכיר באופן אישי אמהות שיש להם בן בגולני, ויש פה אחת שהיו לה 5 ילדים בצבא, ויש פה אמהות למילואימניקים, ויש פה אמהות לילדים קטנים שהן רוצות, ויש להם שיא המוטיבציה לשלוח את הילד שלהם לצבא, והם ישלחו את הילד שלהם לצבא. ומה שהן מבקשות זה שצבא הגנה לישראל ומדינת ישראל יעשו את מה שצריך לעשות, לשמור להם על הבן, ואם ימנו אותו להילחם במשך כמה וכמה חודשים, ואם ימנו אותו להילחם יותר מזה ביחידות מיוחדות, גם לפעמים כמה שנים, תנו לו לבצע את מה שהוא צריך לעשות. לא ביקשו חס וחלילה לעשות פה איזה משהו שהוא לא חוקי, אלא משהו שהוא הכי מוסרי בעולם. מי שבא להרוג אותך, תנטרל אותו. היום גם אנחנו כבר לא מדברים על ניטרול, אפילו לא מדברים על סוג של לנסות למנוע ממנו להגיע אליך לטווח אפס. זה מה שקורה היום. וכל המחאה, אם אתם יכולים לראות פה את האנשים הנפלאים שיצאו לרחובות, אנשים שאכפת להם, אכפת להם מהלוחמים, אכפת להם ממי שנשלח להגן עלינו. אלה אנשים מיוחדים, אנשים מיוחדים באמת, אחד אחד, כל אמא, כל אבא, כל ילד, כל לוחם שהגיע לכאן, אפילו אלון שהגיע לא בתחפושת, אלון הגיע מצאלים. למה אתם דגל של גולני? יש לך בן בגולני? כן. אולי תתני לנו כמה מילים באמת על זה? בלייב, סתם, תרגישי בנוח, סליחה. אוקיי. ורגע, איך את מרגישה כאימא ללוחם באמת? תראה, אני אגיד לך את הקטע שלי, אני קודם כל אני אמא של גולנצ'יק, אבל אני גם תושבת הדרום. אוקיי. אוקיי? אז אני, יש לי שני כובעים בסיפור הזה. אני, איפה שהבעיה שלי, זה שמדיניות ההכלה היא בעצם הבעיה, והורות פתיחה באש זה בעצם סימפטום. נכון. זה לא הסיפור, הסיפור הוא פחות בשבילי, הורות פתיחה באש, אני לא מהמארגנים, אני באתי להודיע את התסכול שלי מההכלה המתמשכת שיש פה, שאז רקטות מלבנון לא עשית כלום, בסדר? טפטופים לעוטף, סדרות חוטפת כל הזמן. אין פה מדיניות של הרתעה. נכון. וזה מחלחל לקטע של ההורות תחדש, אבל זה רק סימפטום. ההכלה המתמשכת, אנחנו מתפשרים על הביטחון, כאילו שתבין, אני לא יודעת מה מקבלי ההחלטות. דרך אגב, אתה מכיר צבי יחזקאלי? בוודאי, בטח. אני חייבת כאילו לחדד אותו. כן. הוא אומר, צריך לדעת לדבר ערבית. מה זה לדבר ערבית? דבר כוח. זה לא רק לדבר, לא. אתה צריך להבין את מה שהם אומרים לך. ומה שהם אומרים לך זה שאתה לא תהיה פה. נכון. זה הסיפור, זה הסיפור. וכשאתה מנסה לספר לעצמך סיפור על הסדרה, מה זה הסדרה? זה פנטזיה של אנשים שלא רוצים לקבל החלטות קשות. נכון. אז אומרים הסדרה, הסדרה. 8 שנים אתה מנסה להביא הסדרה. יש לך הסדרה? בוא. כלום. כלום, אוקיי? אנחנו מסבב לסבב לסבב. אז בגלל זה אני פה. אני פה בגלל זה. בגלל זה שיש פה מדיניות הכלה שהיא מביאה אותנו למקומות לא טובים. אני לא רוצה להיות צודקת על הלוואי ושאני טועה, אבל אני מרגישה שבקצב הזה אנחנו בעוד כמה שנים הולכים באמת לסבול מאוד מאוד מאוד, כאילו שאנחנו לא סובלים מספיק עכשיו. אני מתחבר לכל מילה ומילה שאמרת, כל הכבוד. תודה לך.
טוב, חברים, תראו, זה... שמעתם האמא לחייל בגולני אמרה, כן, לא, לא מילים שלי, תוכלו לראות, אני לא רוצה לשמור על הפרטיות שלהם. יש פה עוד אמא לחייל גולני שכנראה מנוב 20, אמנם צעיר, אבל לא, לא כזה צעיר, יש לו בכל זאת שנה וקצת בצבא. אה? מי אתם? אני אמר, גיני. תגיד לי בנו, אחת תדגי. לא, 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 אני לא אכפת, כאילו, כל מה שאמרתי, אמרתי ברור, ברור, את אמר, האמת אמר שלי. כל, אני חושב שגם הצופים שלי. שלנו, כל אחד ואחד מהם מתחבר למה שאמרת. זה באמת משהו מגמתי של שנים, שאין שום מדיניות, ולהפך, לצערי בזמן האחרון אנחנו רואים עליית מדרגה, עצם מכניסת סחורות לעזה, נותנים להם פעם סחורות שכבר לא נתנו להם משנת 2014, מצוק איתן, סחורות שבונים איתן מבנה טרור, תשתיות טרור, ויש פה לצערי... אפילו יותר מזה, אני יכולה להגיד לך משהו? כן, בטח. בעלי הוא קבלן, יש לו פועלים, אוקיי? אוקיי. והפועלים, הם אומרים, אתם מטומטמים. והם חברים שלנו הפועלים. פועלים ערבים. כן, כן, שהם חברים שלנו, עובדים איתם, מארחים אותם, הכל כאילו. הם אומרים, מה שקורה, זה ביזר. דרך אגב, כן, גם בממשלה הקודמת וגם עכשיו. טוב, אני רץ רגע, אני רץ רגע לאלון, בואו תראו את אלון, הגיע מצהלים, כל הכבוד, ו... חברים, אנחנו עכשיו פה בעצם עושים את השיחה. תראו, וואי, קודם כל יש פה הרבה אנשים, באמת, באמת, יש פה הרבה אנשים, הרבה אנשים שהצטרפו. מדהים, מדהים, זה מדהים. עכשיו בעצם אנחנו עושים את העצרת, לדבר על הקצינים בצבא שנמצאים כאן, ולומר להם חברים, אל תגבלו את ידי הלוחמים שנמצאים על גבולות מדינת ישראל שמגנים עליהם. אין בעיה, לא תגיעו להגיע האישור מהמשטרה. חשוב לומר דבר אחד מאוד. זאת לא מחאה, זאת זעקה. אנחנו קוראים לבחירים בצבא הגנה לישראל להתעורר, תנו לצה"ל לנצח. כאשר אנחנו כובלים את הידיים של חיילי צה"ל, כאשר אנחנו בוחרים את הזכויות כביכול המוסרטניות, המעוטטות של האימא של המחבל, במקום של האימא, של החייל שלנו, של הלוחם שלנו, אז אנחנו מאבדים את הצדק שאנחנו אומרים תנו לצה"ל לנצח וכדי שיוכל לשמור על עם ישראל ועל מדינת ישראל. כי אם לא יהיה לנו צבא חזק לשמור על המדינה הזאת, המדינה הזאת לא תתקיים. כי פינימט זה מספיק עם המוסר המעובד, כי פינימט זה מספיק עם הפקרת הדם. חיילי צה"ל הם לא הפקר, דם חיילי צה"ל הם לא הפקר, ואנחנו לא נסכים לזה. אנחנו קוראים מכאן לשר הביטחון, לרמטכ"ל, לראשי הצבא, אנחנו קוראים לכם להתעורר, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו אוהבים את החיילים, אנחנו אוהבים את הקצינים, אנחנו אוהבים את המפקדים. זאת זעקה למען המדינה. אנחנו קוראים לכם להתעורר לפני העימות הבא. דם חיילינו הם לא הפקר, אנחנו רוצים שברגע הלוחם האחרון שנפל כאן. דם חיילינו אינו הפקר. דם חיילנו אינו הפקר.
הקשר. תנו לצה"ל לנצח! תנו לצה"ל לנצח! חברים, אנחנו ממשיכים מכאן לכיוון הגשר, משם בעצם אנחנו נעמוד ונדבר, נעשה את השיירה. הסירו את הידיים מן הלוחמים! הסירו את הידיים מן הלוחמים! הסירו את הידיים מן הלוחמים! חברים, אני קורא לכם להמשיך לשתף את הסרטון. תשתפו, שעוד ועוד אנשים רואים את הסרטון הזה. אנחנו קוראים כאן להסיר את הידיים הלוחמים, להסיר את המשפטיזציה המיותרת, את המוסריות המעוותת שקיימת כיום בצבא ההגנה לישראל. משהו שהוא אבסורד, אבסורד שלוחמים צריכים להתמודד עם כאלה דברים. באמת, הגיעו לכאן הרבה מאוד אנשים, אתם יכולים לראות כל הקבוצה הענקית שהגיעה לכאן. אנחנו ממשיכים לחבר אתכם כמובן בלייב. אתם יכולים לראות פה הקריה מצד ימין שלנו, ואנחנו נקרא למפקדי צה"ל היקרים והאהובים שאנחנו אוהבים ומעריכים אותם בלי סוף, תסירו את הגבלים מהידיים של הלוחמים וכוחות הביטחון. וכמובן אנחנו קוראים גם למדינאים, כן, לשר הביטחון, לראש הממשלה, אנחנו קוראים להם, חברים, שנו את המדיניות המחורבנת שגורמת, ותכלס מה שקורה, היא גורמת ללוחמי צה"ל להיהרג על כלום, על שום דבר. אלון, אולי תיתן כמה מילים לצופים שלנו, אתה הגעת במילואים, נכון? נכון, מצאלים למחאה הזאת, כי זה המחאה שלנו גם, של משרתי המילואים, כמובן של האימהות שלנו. נכון, בטח. בנות הזוג שלנו, בני הזוג, יש מילואים נקיות גם. כי באמת, בוא, אני אספר לך סיפור, היום... נשמח לשמוע. הייתי בצאלים. אוקיי. אנחנו מקבלים גם בצאלים, מישהו יודע, אנחנו יודעים על הגנבות של הבדואים שם, של הנשק ושל הציוד שם מהבסיס. וגם היום, ששאלנו מה ההוראות פתיחה באש, אם באים וגונבים מאיתנו ציוד. אין, אסור. רק אם אתה בסכנה, חיים ויורים ולוקחים, מנסים לפגוע בך, רק אז... וגם זה לא, וגם אז... ואז כמובן ברכיים ומה, כלומר, על חייל לא יכול להגן על עצמו. מפני גניבה של ציוד צה"לי, כן, אנחנו מדברים פה... נשקים, אמרלים, כדורים, שקפות לילה. אמרלים, עיריית לילה, דברים כאלה, זה פשוט... אז אין, כשאני שומע את זה גם באימון בצאלים, אני בא ואומר, אני חייב להגיע למחאה הזאת. כי בסוף אנחנו גם, משרתי המילואים, מוצאים את עצמנו בתעסוקות מבצעיות, בגבול עזה, בגבול לבנון, ביהודה ושומרון, שומרים עליה על הבית, שומרים על האזרחים, ולא יכול להיות שיטבלו את ידינו. ואנחנו רוצים באמת, זה טירוף מה שקורה לחיילי צה"ל, ללוחמי צה"ל, ואנחנו לא יכולים להגן על עצמנו. וחייבים להתעורר, ואני מאמין, תראו, המחאה הזאת היא מחאה כל כך אותנטית, מחאה שבאה בעצם בזעקה, זעקה שהמטרה שלה היא לשפר את הוראות פתיחה באש בשביל הלוחמים, כן? אין פה ביקורת עורפת, ביקורת בונה. אנחנו בעד צה"ל חזק, בעד לוחמי צה"ל חזקים. זה מה שאנחנו רוצים שיהיה, שללוחמים יהיה את הכלים להגן על עצמם. וזה בדיוק המטרה שלנו, ואנחנו מקווים ומאמינים שהזעקה הזאת תלך ותגבר, וכמו שהצטרפו פה, הנה עוד ועוד אנשים, ויבואו עוד אנשים, כי אנחנו לוחמים, אנחנו שומרים על אזרחי ישראל, והאימהות שלנו, ורוצות שיהיה לנו טוב, ושנחזור בשלום, ובעיקר להגן על עצמנו. אפילו, בוא נדבר, זה לא מחאה שמדברת על תנאי הלוחמים, נכון. אין פה פינוקים, אין פה אני רוצה לישון במיטה יותר טובה. שינוי הוראות פתיחה באש. אין פה אני רוצה אוכל יותר חם. יש פה, אני רוצה הוראות פתיחה באש, אני רוצה שאני אוכל להגן על אזרחי מדינת ישראל. ומי שלא מבין את זה, ומי שמנסה להגיד שזה מחאה מלוכלכת, מחאה קיצונית. הוא נגוע באינטרסים. אין דבר כזה, אנחנו רוצים את הכלים להגן על אזרחי מדינת ישראל, זה הכל. אנחנו רוצים שתהיה לנו את האפשרות לראות בנשק שאנחנו מקבלים. אחרת, אל תיתנו לנו נשק, תנו לראות מחסניות. אני אבדוק מחסניות. אלון, כל הכבוד, אני מעריץ אותך. תמשיכו לבוא למחאות, תמשיכו לשתף, חברים, לא אמרתי כמה שיטקים יש לנו. לא, לא הרבה צופים, צריך יותר. כמה, יש לנו מאות צופים, וזה יהפוך לאלפים. לא ישדרו את המחאה הזאת. חברים, צעדת, שהייתם מחאת ארבעת אמהות מהיציאה מלבנון,
כל התקשורת שידרה אותם וליפתה אותם. פה תקשורת לא תהיה איתנו, אתם התקשורת שלנו. תשתפו, כל מי שמשתף, יהודה פה משדר כבר כמה דקות טובות, כל מי שמשתף, שכתוב שיתפתי. שכתוב מאיפה אני. נכון, אני מראשון, אני משתף. אני מחיפה, אני משתף. תכתבו, אנחנו רוצים להגיע למאות שיתופים, כי רק ככה העם יראה שיש מחאה כזאת פה, ליד הקריה, בטח צילמת, פה יושב שר הביטחון, יושב הרמטכ"ל, לא סתם באנו לפה היום, הצעדה הראשונה הייתה בעוטף עזה, הייתה ליד עזה, עכשיו הצעדה היא פה מול משרד הביטחון, ואנחנו נמשיך, המחאה, הזעקה הזאת תמשיך, היא בשבילנו, כי אם ללוחמי צה"ל לא יהיה את הכלים להגן על מדינת ישראל, חברים, המצב לא יהיה טוב. יאללה, כל הכבוד, כל הכבוד. בוא, אני ממשיך איתך, אני ממשיך איתך לצעדה. חברים, הנה אני בא ללייב, למרות שזה לא הפלאפון שלי, ואני קורא לכולכם לשתף את הסרטון, כמה שיותר שיתופים אנחנו צריכים פה, על מנת להעביר את השיירה הזאת. אנחנו מתחילים לרדת, עושים את הסיבוב לכיוון שרונה, לכיוון שרונה מרקט. קוראים לכולכם לשתף את הסרטון. תכתוב בדף פייסבוק של תנועת אם תרצו, תנועת אם תרצו, ושם אתה תראה את ה... כן, כן, הלייב הוא שם. חברים, אנחנו ממשיכים שיירה כעת, שקוראת בעצם לשינוי הוראות הפתיחה באש. הנה, פה בעצם אתם רואים, פה כותבים את התנאים של הוראות הפתיחה באש, תנאים שהם יחסית שקטים למי שנמצא כרגע בזירות קרב. או בנקודות מסוימות, ודי להכלה, רוצים ניצחון, זה לא סתם סיסמה, זה סיסמה שהיא צריכה, זה מושג שצריך לקרות. חברים, אנחנו... רגע, אז מתן, בוא, אני רוצה לשפוס לך לכמה... תדבר תוך כדי הצופים שלנו, בוא, תגיד להם כמה דברים. בוא, נדבר בדרך. אחריהם? כן, בוא נראה מה נשמע, חברים. אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה במחאה הזאת, אבל אני רוצה רגע לתפוס את שיקלי. גם שיקלי לא רצה לדבר, כי הוא אחלה גפר. הוא אמר, לא באתי לפה כפוליטיקאי, אז אני רוצה בכוונה לתפוס אותו. נכון, הנה, תפוס אותו, בואו. נעשה לו רגע הפקעה. יאללה. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו עושים פה באמת חשוב נורא נורא להדגיש, כן, עוד רגע נתפוס את המחאה חזרה, לא לדאוג. ברור, נרוץ לפה. זה שאנחנו, אני אפילו לא, אני רגיל להשתמש במילה מחאה, אז אני אומר אותה, אבל בגדול זאת לא מחאה, זאת זעקה. אנחנו עושים את זה כי אנחנו אוהבים את הלוחמים, ואנחנו אוהבים את חיילי צה"ל, וכמו שבן גוריון אמר, שצה"ל זה ערך הערכים, כי בלי צה"ל אין עם, אין מדינת ישראל, ואין עוד עם בעולם הזה שכל כך תלוי בכושר יכולתו של הצבא שלנו, ולכן זה כל כך חשוב לנו. עכשיו בוא רגע נתפוס את עמיחי. חשוב לשמוע את הקול שלו, הנה אנחנו תופסים אותו. טוב, אני רואה שאני עושה בלגן. אתה חייב לדבר. זהו, אני רוצה, בוא נעשה רגע סדר. קודם כל, כל הכבוד לעמיחי שיקלי, שהוא בכלל לא רצה לדבר, כי הוא אמר, אני היום חבר כנסת, פוליטיקאי, אבל בשבילנו אתה נבחר ציבור, אתה עם. ולכן לנו חשוב שתסביר לנו, תסביר לכל הצופים בלייב הזה, למה באת לפה בכל זאת, ובאת לדבר כאיש צבא. קודם כל אני רוצה לחזק את האימהות שהגיעו לכאן. היו לנו בעבר אימהות שלחמו כדי שלא נילחם. ארבע אימהות. היום יש לנו תודה לאל אימהות שנלחמות כדי שכן נילחם. מאות אימהות. זאת בדיוק הרוח שאנחנו צריכים, אימהות של לוחמים, שאכפת להם, שאוהבות את עם ישראל, ושרוצות שהצבא ילך קדימה ולא אחורה. יש לנו בעיה, הבעיה ראינו אותה אתמול בכפר קאסם, הוראות פתיחה באש. היום שמענו את המפכ"ל אומר, אנחנו מגבים אותם, יעשו שימוש באלות. הציפייה שלי, כששוטר חש איום על חייו, הוא קודם כל שולף אקדח. יש בעיה, הוא יורה לפלג גוף תחתון. למה עלה? למה שייכנס עכשיו למכות עם אלות? זה של משטרת ישראל. בואו נלך למה שקורה בגבול עזה, שבעה סעיפים שונים, ואישור ירי רק עם המח"ט מאשר, וזה למול הפגנה מלאה חמאסניקים, חמושים בתוכה. למה שבעה סעיפים? למה אישור בהוראה של מח"ט? ככה בדיוק הגענו לסיטואציה שבראל, זכרו לברכה, נהרג על אירוע שלא היה צריך להתרחש. ולצערי, אנשים כמו הפצ"ר היוצא שרון אפק ודומיו, משליטים בתוך הצבא,
נורמות, שהן נורמות משפטיות שבסופו של דבר מסרבלות, מביאות אותנו לנושא שחיילי סיירת גבעתי שירו במפגינים אלימים בבית המגיעים לחקירה, והמצב הזה הוא מצב לא תקין. וההפגנה הזו, אגב, היא באמת לא פוליטית, כי היא פונה לדרגים הביצועיים, היא פונה לכאן, לשר הביטחון, היא פונה לרמטכ"ל, היא באה ואומרת להם, חברים, המציאות בשטח לא תקינה, והיא מחייבת תיקון. היא מחייבת תיקון. זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שאנחנו רוצים לשנות. זאת הדרישה, זה בכלל לא דרישה לממשלה, זה קודם כל דרישה לצבא ולמשטרה. תתאפסו על החיים שלכם ותדאגו של הלוחמים. בין אם הם שוטרים, ובין אם הם גולנשיקים, או מגבעתי, וזה לא ממש לא משנה מאיזה יחידה. שהאנשים האלה יקבלו גיבוי ולא ידאגו. לא מהפצר ולא ממחש. כל הכבוד, תודה רבה. כל הכבוד, עמיחי. טוב, חברים, אתם יכולים לראות פה את ה... כן, בוא נראה מלמעלה רגע את האנשים. תשמע, מתן, אני חייב לומר לך, זה מדהים. באמת, הכמות האנשים שאנחנו רואים כאן, יש פה קריאה חדה וברורה, שני תורות הפתיחה באש. תראה, אני חושב שאחד הדברים הטובים שאנחנו עושים פה היום, זה קודם כל, כמו ששיקלי גם אמר, זה לא הפגנה פוליטית, זה לא הפגנה מפלגתית, אנחנו פה קוראים בסוף לכל הדרגים להתעורר, להתאפס על עצמם. הרי כל הזמן מתלוננים, כל הזמן בוכים בזמן האחרון, שצהל לא מוכן למלחמה הרב-זירתית הבאה. מה זה המלחמה הרב-זירתית הבאה? אם צהל יחזור לדבר במושגים של ניצחון, של הכרעה, במקום סבבי לחימה כל הזמן, במקום לקשור את הדם של החיילים, אז אנחנו נהיה מוכנים לקרב, בסוף הכל זה קודם כל בראש. ולכן המחאה הזאת חשובה וצודקת, ואנחנו נמשיך בה, ותודה רבה, אני נורא אשמח אם כולם תשתפו, וזהו, תודה. טוב, אנחנו יורדים ללמטה, ממשיכים כמובן את המחאה, אתה מצטרף היום לסיבוב שלי? כן. ממשיכים את הסיבוב הזה ולא מוותרים, וכמובן יש איזה סוג של תחושה, אביחי, אתה שומע? אני רוצה לתפוס לך. יש סוג של תחושה שההוראות הפתיחה באש נכתבו, כי אנחנו רוצים, לא יודע מה, ללכת לאיזה גורם בבית הדין הבינלאומי בהאג ולהגיד להם, תראו, אנחנו ככה וככה, אבל תכלס הם לא יאהבו אותנו בצורה כזו או אחרת. תראה, אני חושב שצה"ל הוא צבא שבאמת הוא בנורמות הגבוהות ביותר במערב. אני חושב שטוב מאוד שיש הוראות פתיחה באש, אבל לא הגיוני שההוראות יהיו הוראות שמסתרות על פני 14 עמודים, עם 7 סעיפים, עם אמצעים של חלק מהיחידות בכלל אין אותם, ובקצה, מה פתאום אישור מחד? צה"ל תמיד היה צבא שבנוי על פיקוד שהוא בעצם מוכוון משימה, ויש עצמאות לכוח בשטח להחליט מה צריכה להיות התגובה. המח"ט שלרוב לא נמצא בשטח עם הלוחמים, הוא לא יכול להחליט במקום לוחם, במקום מ"כ, במקום מ"מ, מה התגובה הנכונה. ואם מ"כ מרגישים שהם צריכים עכשיו לתת מענה מבצעי, ושהמענה המבצעי הוא מענה מבצעי באש, ויש סכנה ברורה לכוח, אז האנשים האלה צריכים לקבל גיבוי ולפתוח באש גם ללא אישור של מח"ט. התפיסה הצה"לית היא לא בנויה כפי שכתובות ההוראות. ההוראות מנוגדות לרוח צה"ל. חד משמעית, וכל הכבוד שבאת ומחזקים אותך. נוי, אתם מצטרפים? אתם באים? טוב, חברים, אנחנו ממשיכים את המחאה. שפי פז המדהימה, תדעו לכם, אחת הנשים שפועלת לעם ישראל. אין הרבה אנשים כמו שפי פז, ולא סתם אומרים, אין אומרים שפחו של אדם בפניו אלא בגבו. אתם יכולים לראות אותה פה. שפי, מה יודע? תדעי לך שאני מעריץ שלך. יזו, ואני באמת, הלוואי ולכל ציוני היה מרץ כמו שלך, ולא את התחושת שליחות כמו שלך. מה נגיד? נה פה? למה נה פה? הוא צריך להיות פה. הבן שלך לוחם, נכון? הבן שלי כבר השתחרר, הוא היה פה במערכת הלחימה, אבל הוא היה באוגדת עזה, הוא היה קרוב ל... נכון. לשמחתי הוא כבר גמר. כרגע בים בלי הפסקה. אבל זה לא חשוב, זה לא הבן שלי, זה הבן של כולנו. נכון, נכון. כל הכבוד, שפי. מה, אני הייתי בגוויה של בראל. אוקיי. ו... היה לי חשוב נגד לך חוץ מכבן אמא. באמת. איך הגענו למקום הזה? אז היה, שבגלל סעיפים משפטיים הבחור הזה... ואני רוצה להגיד משהו שאנשים לא קרובים לשמוע, זה לא התחיל לפני 3 חודשים. זה התחיל הרבה קודם. זה התחיל הרבה קודם, זה תהליך שנמשך שנים, בפעולות נחת שלטון ימין. אני חייב לשאול אותך שאלה. וכשאת רואה היום ששרון אפק הוא אחד מהמועמדים לכיסא העליון, שזה כיסא שאתה יכול לקבוע איזה בית שמחבל ייהרס, אתה קובע הרבה יותר מפצ"ר. פחד, פחד, פחד.
ומי מועמד שם? אני יודעת... הפצר הקודם. עכשיו אני יודעת מה זה בג"ץ. ואין הרע. בג"ץ השמיד אותנו. את דרום תל אביב, את הבית שלך. הבג"ץ השמיד אותנו בצורה הכי מפורשת. זה לפעול לא החריב, זה השמיד. אבל... אני כבר לא מאמינה, באמת, אני לא מאמינה כבר, לא בממשלה, לא בפוליטיקאים, לא בשופטים. מאמינה בעם. אני מאמינה, רק עם העם, עם העם יזיז את עצמו, באמת. תראי, אני חייב לומר שאני רואה כמות כזו של אמהות, שבאמת, זה לא משהו שהוא כל כך טריוויאלי. הם באו. היו רק 4 אמהות שהזיזו את השמאל, פה יש 200-300 אמהות. יש לנו סיכוי, כאן הסתברותית. תשמע, אני חושבת שיש לנו סיכוי, אבל אתה יודע, העם הזה עבר דיכוי כל כך עמוק. הוא צריך להתעורר. והוא צריך להבין שתופרים פה תיקים לא רק לביבי. השיטה של סבירת תיקים היא עובדת על כולם. היום זה ביבי, היום זה לי, מחר זה אתה, מחר זה הם, מחר זה על כל שטוצ'י. מחר זה הלוחם ש... הלוחם ש... נטרל איזה מפגר שניסה... בדיוק. זה לא... זה מערכת רקובה מן היסוד. לגמרי. שפי, כל הכבוד. המשטרה... לא השוטרים, לא השוטרים. שוטרים טובים. תבדיל, לא השוטרים. שוטרים שמלווים אותם עוד בסדרה. זה המשטרה, זה הלמעלה, זה התפיסת עולם של... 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 של האחר, של... של להתפייס, של להתפשר, של... של לשמור על הסדר. כאילו, לשמור על הסדר, על חשבון מה שיקרה אחר כך. שחשובה מאוד קצרת זמן. נכון. שפי, כל הכבוד, כל הכבוד. יאללה חברים, תמשיכו לשתף את הסרטון הזה, שעוד ועוד אנשים. הגעת מאשקלון? אני יהודה, אבל הגעת מאשקלון. תראו מה זה, איזה אישה מדהימה, איך קוראים לך? אילנה. חברים, אילנה ושושי הגיעו מאשקלון, אזור שירו עליכם הרבה מאוד רקטות וקטיושות וטילים ושומר החומות. הראשונה. כל הכבוד לכם, באמת, בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל. לא סתם נאמר המשפט הזה. ומזל טוב להולדת הבן. תודה רבה גברתי, כן, תודה רבה לך. עזרא. תמיד איתכם. אמן, תודה. מה קורה, הכל בסדר? כל הכבוד, תודה רבה שבאת. חשוב מאוד, הנה חברים, תראו איזה מדהים, איזה אמהות, באמת, באמת, כשאתה רואה את הדבר הזה אתה אומר... וואו, עם ישראל נמצא על דרך ישרה, למרות כל מה ששומע בתקשורת, יש לנו סיכוי. לראות אישה כמו דינה, כל כך צנועה, שמגיעה לכל מחאה, באמת, נכבד מהכלים, אני לא יצא לי מה תרצי. כל הכבוד. אני יודע שאת אימא של החיילים. חברים, זה פשוט מדהים. הנה, בוא נתפוס את צופיה. צופיה, תני לי כמה מילים על הצעדה, על המחאה. עשינו צעדה קודמת, ממשיכים את זה עכשיו. נכון, אז זו צעדה שנייה, בטח שלא אחרונה, הצעדה הבאה, ואנחנו נמשיך בעצם עד שנביא שינוי, אין אופציה אחרת. למרות שמנסים לתקוף אותך ולהגיד שזה איזה מחאה שהיא צבועה איכשהו, כמובן שזה שקר מוחלט, זה מחאה אמיתית של אמהות. זה מחאה מגוחכת, נכון. זה מחאה מאוד דיכוטומית, להגיד שאדם במדינת ישראל, שלכל אזרח במדינה הזאת יש דעה פוליטית, בגלל דעתו הפוליטית אין לו אידיאולוגיה, אין לו יכולת להרים מחאות צודקות. בסדר, נו, שיגידו. כל הכבוד, צופיה, כל הכבוד. אנחנו ממשיכים פה כמובן את המחאה. כמו שאתם יכולים לראות את האנשים הנהדרים פה, את השוטרים, את התותחים ששומרים עלינו. תראו את הכמות האנשים שהגיעו, אין בעיה. רחל, כל הכבוד לה, רחל שביט מהרצליה שהגיעה לתמוך בלוחמים, מרמת השרון, סליחה, אנחנו שכנים. אני צריך לשמור על יחסי שכנות טובה. וכמובן, אלון וסימה, סימה, הם ללוחם בגולני. סיירת גולני. סיירת גולני. אנחנו רוצים לשמוע, דחור! נו לצהל לנצח! נו לצהל לקזח! נו לצהל לנצח! נו לצהל לקזח! וואו, אתה יודע, אומרים, בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל, אלו האימהות. זה עדת האימהות בנמים ובלילות. לילך, אני רואה שאת כותבת שאם יש קבוצת וואטסאפ כלשהי, בטח שיש, שלחו לנו בבקשה הודעה.
למסנג'ר של תנועת אם תרצו, תכתבו, נשים יקרות, תכתבו אני רוצה להצטרף לקבוצת האימהות של תנועת אם תרצו, תשאיר לה מספר טלפון ואני אכניס אתכם לקבוצות וואטסאפ הרלוונטיות ותצטרפו אלינו, תבואו למחאות הנוספות, כמובן. אני חושבת שזה ביזיון מה שקרה פה, אני חושבת שזה שלא הייתה תגובה אחרי שחייל שלנו נרצח מטווח אפס, זה רק מראה על רפיסות ועל חולשה. צריכים להפגין, צריכים להראות שאנחנו עדיין עם חזק, עם שנלחם, שעומד על העקרונות שלו, שנלחם בשביל חייל ובשביל כל החיילים, שלא יפחדו להגיב, שנלחמו בשבילנו. כל הכבוד לך. שיהיו חזקים. זהו, וזו החובה שלנו, בתור אזרחים. כל הכבוד, כל הכבוד. איך, מה השם שלך? אורית. אורית, נעים מאוד. כל הכבוד וישר כוח. חברים, אנחנו נמשיך לציין לכם את האימהות המדהימות, באמת, יש פה אימהות שיש לי... אנחנו ממש ביחסים מעולים הרבה שנים, מהפורום אימהות למען לוחמים שהקמנו. נשים כמו דינה, כמו רחל, כמו נווה, כמו טליה, אין לכם מושג איזה הון אנושי יש כאן. אמהות נהדרות שילחמו ותילחמנה על, על, על זה, על הוראות פתיחה באש, שיש הוראות פתיחה הזויות. בקי, מי ניו יורק הגעת? מי ניו יורק? אני מזדהה איתכם, אני לא אתן שחייל ישראלי יערד חס ושלום. הנה שיקלין היפה, החתיך, המשגע, החבר כנסת שהציל את מדינת ישראל. אתה הצלת את מדינת ישראל, אבל משהו כולם ידעו. טוב, חברים, אנחנו ממשיכים את ה... מה שראיתם זו בקי, בקי אחת מהאימהות למען לוחמים. לירן, בוא רגע, בוא שנייה, עזוב אותך את הכל. לירן ברוך, יושב ראש פורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל. איבדת העין, נפצעת קשה, נכון, בפעילות ביטחונית? פעילות מבצעית בגלנדיה, כתוצאה מזה שהאנרכיסטים שרימו את השטח בשישי שבת, וחטפתי סלע בעין. איך זה מתקשה להוראות הפתיחה באש? אני רוצה שתיתן לי פה רגע איזה נקודה. אם אנחנו בתקופה שלנו טיפה חששנו להגיב באש כתוצאה מזה שזרקו עלינו אבנים וסלעים ומכל הבא ליד, אז תחשוב, היום היום פי אלף מודדים את החיילים לפי זכוכית מגדלת. נכון. הדוקטרינציה פתאום השתנתה מלחסל מחבלים ולגרום לכמה שיותר אבידות בצד השני לפרוגרסיביות הזויה שלא לגרום לאף אירוע בשטח. וכתוצאה מזה שאנחנו מכילים את האירועים, ודיברתי עם חיילים בבילין ובנבי סלח ובקדום ובעוד כל מיני מוקדי חיכוך בשטחי יהודה ושומרון, דיברתי איתם, ולצערי החיילים שלנו חוטפים ואסור להם להגיב, ומי שמגיב גם הפצר שופט אותו. לכן חייבים לשנות את כל המשוואה הקלוקלת הזאת ולשנות את כל לא יודע אם צריך לשנות את ההוראות פתיחה באש, אבל צריך שההוראות יהיו מאוד מחודדות, ואם שיהיו פרקטיות, שלא עכשיו יצטרכו לשאול את המח"ט האם לראות כשיש לי סיכון בשנייה המיידית. ואם אתה רואה שהיום חיילים שזורקים עליהם בקבוקי תבערה וסלעים ואבנים וכלא דוד לא יכולים להגיב, זה אומר דרשני. בשביל מה הנשק? בשביל קישוט? אני יכול להגיד לך שפרסמתי תמונה מהכפר בית דג'אן בואכה שכם, ורואים את כל החיילים מסתכלים מאחורי ג'יפ, חוטפים מכל הבלייה. עכשיו אני חטפתי, הייתי לצערי 9 שניות במצב של מיני לינץ' וקיבלתי פוסט טראומה. שווה בנפשך מה קורה לחיילים, הלוחמים שלנו שחוטפים אבנים, מרגישים ברווזים במטווח, איזה תסמונת פוסט טראומטית, נצמח להם עוד כמה שנים לצערי. כואב. לירן, כל הכבוד, אני מחזק אותך. אין הרבה אנשים שבאמת נתנו את החיים שלהם, אתה נתת את הגוף שלך ואת הנפש שלך גם בקרב, ותמשיך את זה גם באזרחות, ולכם לאותם לוחמים שהם עכשיו נמצאים ומגינים עלינו. אז ישר כוח, באמת, אחי. אין עליך. ישר כוח על התנועה שלכם, שבאמת היא מובילת הציונות. תודה רבה, אחי יקר, אתה שותף מרכזי. טוב, חברים, אנחנו ממשיכים להעביר לכם פה את הלייבים. דורון אברהמי מדרום תל אביב. אין הרבה אנשים כמו דורון בארץ. תדעו לכם עוד כמה כאלה. והדרך הבטוחה, דורון, תתן לי כמה מילים על ה... אם תמשיכו להחמיא לי, אני לא אגיע. שחררו אותי ממחמאות, תנו לי להיות... אבל בכל זאת, כמה מילים על שינוי הוראות הפתיחה באש?
תקשיבו, קודם כל, כאילו, אני בא ו... בניגוד לדרום תל אביב, פה זה עושה לי צמרמורות, כי זה בדם שלי, הצבא והמדים והמדינה, וכל זה מאחד. ושאני רואה את ההוראות פתיחה באש, הן כאלה מסוגבלות, כוכבי אמר שהידיים לא קשורות, נכון? ויש הוראות פתיחה באש נורא ברורות, אבל עם 700 אלף סעיפים עד שמותר בעצם לראות. ואם ישחררו את הידיים ויעשו את זה 1, 2, 3, יהיה יותר קל לנו להילחם. אנחנו לא נקבור חיילים, ואנחנו לא נצטרך ללכת להלוויות, ואנחנו ננצח וההרתעה תחזור. ולהגיד לכם את האמת, בזכות הרתעה יכול להיות שלום, אבל כשאין לנו הרתעה ויודעים שיכולים לנצח אותנו, לא יהיה אף פעם שלום. צאו מהסרט הזה. נכון, חל משמעית, כל מילה. חזק וברוך. תודה לך, יהודה. ברון, כל הכבוד. טוב, חברים, אני מסיים את הלייב הראשון. שינוי הוראות הפתיחה בשמה שחייב להשתנות באופן מיידי, באופן מיידי, מחר בבוקר, לא בעוד כמה ימים, אסור לסכן חיים של חייל לרגע אחד. אני קורא לכם, שתפו את הסרטון הזה, אנא, הפיצו אותו, תעבירו אותו בקבוצות נוספות. צריך שהדבר הזה ישונה, כי חיים, נשמים פה על הכף, יש פה חיים של אנשים, חיים של לוחמים, חיים של ילדים בני 20, 21, שעוד לא התחילו את החיים, ואנחנו צריכים להגן עליהם. יש לנו חובה אזרחית לקרוא למדינאים, לקרוא לגורמים.